היי חברים, אנחנו נמצאים עכשיו ליד פרויקט באיסט לייק שבדיוק סיימנו לשפץ אותו, ורציתי לשתף אתכם במחשבה וטיפ מתוך הניסיון של הפרויקט הזה, ובעצם לענות על שאלה, מה יהיה סקופ של שיפוץ? קיבלנו נכס, בדרך כלל אנחנו רואים נכסים שיש עליהם עבודה, וזה למכירה או להשכרה, ונשאלת השאלה, מה לשפץ? האם אנחנו מתקנים כל דבר בבית? לאיזה רמת גימור לעשות? רמת גימור גבוהה? רמת גימור נמוכה? אז רציתי לשתף אתכם כמה טיפים מתוך הפרויקט הזה. אז בנכס הזה אנחנו הלכנו על קונספט של לקנות נכס באזור איכותי, אזור שיש בו אחוז מאוד גבוה של בעלי בתים, וחתך סוציו-אקונומי שהוא סביב החציוני. זו שכונה איכותית באוהיו, ועם זאת אנחנו הולכים על בית שהוא בית של שני חדרים, ובית שהוא יותר מתאים ל... שבעצם מה שאנחנו החלטנו לעשות בו, שהוא יותר מתאים לכיוון של השכרה, כי בתים בדרך כלל בסטנדרט למחירה, באזור הזה הם רובם פחות שלושה חדרים, והבית הזה הגיע למחיר טוב והתאים למשקיע. ועכשיו נשאלת השאלה, איזה שיפוץ אנחנו רוצים לעשות לנכס הזה? אז כמה קריטריונים? קודם כל, אנחנו תמיד זוכרים שאנחנו לא הופכים בית לחדש, אנחנו לא מחפשים בכך לעשות, לתקן כל דבר, ופעם שנייה, גם אם נתקן, לא בהכרח נתקן את זה לרמת גימור הכי גבוהה. זה מאוד תלוי מה המטרה פה, בגלל שהולכים לבית להשכרה. חיפשנו פתרונות שהם קוסט אפקטיביים. מה זה אומר פתרון קוסט אפקטיבי? העלות שלו בעצם נותנת לנו איזשהו ערך שהוא חיוני לצורך ההשקעה. פה למשל, מבחינת פעילות קוסט אפקטיבית, דוגמה מאוד פשוטה, דברים כמו צביעה או שטיח ששמנו, בעצם נהפוך את הבית הזה למקום מזמין לסוחר, ולפי הסטנדרט של מה שאנחנו מכירים באזור. וזה שיקול אחד. שיקול נוסף שאני רוצה להראות לכם, זה אם מסתכלים פה על הדרייבווי, אנחנו יכולים לראות שהוא נסלל מחדש. למה עשינו את זה? כי יש לנו גם בעצם שיקולים שנכנסים מפוינט אוף סייל, שיקולים של מה שבעצם אוכפים אותנו, העירייה, וגם אלה דברים שאנחנו לוקחים בחשבון. דבר נוסף שאנחנו לוקחים בחשבון כשאנחנו משפצים בית, זה פונקציונליות. מה זה אומר? שאנחנו רוצים שסוחר יגיע לבית והכל יעבוד ויהיה מוכן כמו שצריך, בין אם זה מים חמים, חימום אוויר, קירור אוויר, אורות, מים, שהכל יהיה כמו שצריך. אז גם את הפתרונות האלה אנחנו נותנים בנכס ובעצם מכינים מוצר שהוא מותאם למשתמש. ברמת הגימור שעשינו פה, הלכנו על פתרונות שהם שוב, שמנו שטיח, לא בהכרח הלכנו על רמת הגימור הגבוהה ביותר, כי אנחנו יודעים שזה בית להשכרה, ואנחנו רוצים לשמור על, על הכסף שלנו ויודעים, הרמת גימור הזאת תכניס מישהו לנכס בלי בעיה, זה נראה טוב, זה נראה נקי, ראינו זה גם בווידאו קודם, שאתם מוזמנים לראות על הפרויקט הזה, וזה בעצם הטיפים שרציתי לשתף אתכם. כשאנחנו משפצים נכס, אנחנו מחפשים לשפר אותו בחשיבה על איך אנחנו רוצים בעצם לצאת. האם אנחנו רוצים לצאת לכיוון של מחירה, לכיוון של השכרה, ומה הפרופיל של הלקוח שלנו, אם זה סוחר או אם זה מישהו שבא לקנות בבית, מה הוא מחפש, מה הסטנדרט באזור, ולפי זה אנחנו קובעים את סקופ השיפוץ. כמובן שאנחנו מכניסים לתוך זה שיקולים כמו בטיחות, פונקציונליות, דברים בשיקולים שהעירייה מבקשת מאיתנו, ומה שאנחנו עושים בנדלניר זה לאחד את כל האינפוטים האלה מהקבלן לגבי מה שהוא רואה בבית, ברמת קוסמטיקה, מהפקח, ברמת ליקויים במבנה הפיזי, פונקציונליות, בטיחות, חברת הניהול, ברמה שחברת הניהול יכולה לתת טיפים של בבית באזור הזה הדיירים מצפים לאפליינסס מסוימים, או שהם לא מצפים. תנור, מקרר, הדברים הרכים האלה, זה דברים שחברת הניהול יכולה להגיד, וכמובן גם השיקולים המשפטיים, כמו מה שהסברנו קודם, אנחנו עושים צירוף של כל הדברים האלה ביחד, ויודעים לתת בעצם פתרון שהוא קוסט אפקטיבי. זה בעצם הרעיון שלנו בשיפוץ, לצורך הפרויקטים האלה. אז אם יש לכם שאלות, מוזמנים לפנות אלינו כאן, ונשמח לתת לכם מענה ולהמשיך לשתף במה שאנחנו עושים, שיהיה אחלה יום. דש מקליבלנד, ביי ביי.